מתנדבי מגן דוד אדום, העובדים, הגמלאים, צוותי מד"א, חג עצמאות שמח. זה עתה הרמנו את הדגלים לראש התורן. מגן דוד אדום, אחד מהארגונים הטובים ביותר בעולם. ארגון בו למעשה העובדים והמתנדבים הם הכוח המניע שלו. הם הכוח שפועל להצלת חיים 24 שעות ו-365 ימים בשנה. אתם עושים את זה באהבה רבה. אתם עושים את זה תוך ממש נתינה מיוחדת במינה, השקעה של שעות רבות. עוזבים את המשפחה ואת הבית בשעות הכי קריטיות כדי לעשות דבר אחד חשוב ביותר, צלת חיים. אתם עושים את זה בימי שגרה ואתם עושים את זה בימי חירום. אתם עושים את זה בימים בו למעשה מגן דוד אדום נדרש לתת מענה לאתגרים הניצבים בפני מדינת ישראל. אתם עושים זאת מתוך הערכה רבה לערך חיי האדם. אני מבקש בהזדמנות הזאת לברך אתכם ביום החג הלאומי שלנו, יום העצמאות של מדינת ישראל. אני מבקש להביע בפניכם את מלוא הערכה, את מלוא התודה. אני משוכנע שלתודתי זאת מצטרפים כל אזרחי מדינת ישראל ורבים שאתם הצלתם את חייהם. אני מבקש מכאן לשלוח שלמי רפואה שלמה לכל חיילי צה"ל הפצועים וכמובן לפצועי מגן דוד אדום וכל כוחות הביטחון. אני מבקש לחבק ביום הזה את המשפחות השכולות של אנשי מגן דוד אדום ושל חללי צה"ל. של כל מדינת ישראל. אני מבקש מכאן להביע את הערכתי הרבה לכל תורמי מגן דוד אדום, לכל התומכים שלנו בעולם ובמדינת ישראל. אני מבקש להעביר את ברכת החג לקברניטי המדינה, לנשיא המדינה ולראש הממשלה ולכל ממשלת ישראל. תודה על שאתם תומכים במגן דוד אדום. תודה שאתם עושים הכל על מנת שנציל חיים במדינה. תודה לכם, צוותי מגן דוד אדום, על כל העשייה שלכם במשך השנים. תודה שאתם מאיישים את מאות האמבולנסים בכל רחבי הארץ. תודה שאתם מאיישים את כל אופנועי מגן דוד אדום ואת הניידות טיפול נמרץ. את המסוקים שלנו בשעות שאנחנו מאותגרים לעשות כן. תודה שאתם מצילים חיים בכל דקה ובכל שעה. חג עצמאות שמח לכם, לבני ביתכם ולכל עם ישראל.